נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. תודה רבה שבאתם, וערב טוב. אני אלישה, אני ריכזתי השנה את קמפיין חמושים, שהושק לפני 4 חודשים. אוקיי, פרויקט חמושים התחיל לפני שנה. הרעיון היה לחזק את המחקר הקיים על מחיר הכיבוש, המחיר האנושי, הכלכלי והחברתי. תוך קריאה בחומרים שכבר התפרסמו, שמתי לב שאין הרבה מידע כתוב שקהל היעד שלו הוא החברה האזרחית הרחבה. יש מידע פה ושם בעיתונים הכלכליים, בדמרקר, גלובס וכאלה, ומידע חדשותי פרסומי של החברות הצבאיות באתרי נישה כמו Israel Defense, ואתרים שמתייחסים, הם כותבים לקהל של התעשיות הצבאיות. הקריאה בפרסומים כאלה חשפו בפניי שהשפה שאני משתמשת בה לתאר את זוועות התעשייה היא אותה שפה בדיוק שמשתמשים בה החברות כדי למכור את מוצרי ההרג שלהם. ההבדלים היו מאוד קטנים. אפשר לראות את זה פה בגלריה בחוץ. זו תערוכה שנקראת בלתי מסווג של מעיין אמיר. אלה חומרים לא מסווגים של דובר צהל שנועדו להמחיש את הדיוק והמוסריות של הוצאות להורג מהאוויר. משתמשים בהם באופן רשמי. התופעה שנדבר עליה היום, הקומפלקס התעשייתי צבאי, מוגדרת כרשת היחסים והאינטרסים הקושרים בין בעלי הון שלטון ואנשי ביטחון, שמעודדים את הגדלת ההוצאות הביטחוניות בדרך כלל מכספי הציבור. הוצאות שבסופו של דבר מניבות רווח עבורם. תופעה זו אולי נשמעת קונספירטיבית, אבל לאורך הערב נבין יותר את מימדיה. חשוב לציין שפריזמת הקומפלקס מאפשרת לנו לראות את העסקים הצבאיים ולהבין אותם טוב יותר, אבל יש גם איזשהו דיסקליימר שזו פרדיגמה, היא לא אבסולוטית, היא לא מסבירה את הכל, אבל היא עוזרת לנו להבין חלק מהתופעות. אחרי כמה חודשים של איסוף נתונים מדוחות ספרים ובעיקר מהתקשורת הישראלית והזרה, השקנו בנובמבר את הקמפיין. ניסינו לחבר במספר נושאים שהיה נראה כי מדברים עליהם תמיד בנפרד, אחד מהשני. צוק איתן היה הנושא שאיתו פתחנו. ראינו במהלך המתקפה על עזה את מה שיותם פלדמן, שיושב פה, הראה לנו בסרטו המעבדה, על מבצע עופרת יצוקה. אם עוד לא ראיתם את הסרט, זה הזמן לראות את הסרט. ראינו איך המתקפות על עזה משמשות קרקע פוריה, לניסוי ושיווק של נשק ישראלי חדש, בעיקר בתחום הכלים הבלתי מאוישים, המלאטים, שבזכות המצור על עזה, ישראל מובילה את התעשייה הזו בעולם. אם בעופרת יצוקה חיכו עד סוף הלחימה כדי לשווק כלים שנכנסו לשימוש מבצעי, בצוק איתן הדבר התרחש תוך כדי המתקפה. זה פרסומת לכנס כלים הבלתי מאוישים, בה מוכרים מלאטים, זה חייל שמפעיל את המלאטים, הוא אומר, אנחנו חיים את עזה, יש שומרים שאנחנו מכירים את עזה יותר ממה שמכירים פה את תל אביב. אלה כלים שנכנסו לשימוש מבצעי ושווקו תוך כדי הלחימה האחרונה, כממש פרסומת. רצינו להציף על פני השטח את הרווח שנגרף בזמן מבצעים צבאיים. אני לא אגיד שזו הסיבה המרכזית או היחידה שבגללה יוצאים למבצעים צבאיים, אבל ברור ללא ספק שישנו שיקול כלכלי לחלק מהמעורבים בקבלת ההחלטות. הנושא הבא היה ייצוא הצבאי של ישראל. רצינו להבין לאן נשק ישראלי מגיע בעולם ואיך.
האם ישראל מייצאת נשק למדינות שאסור, מדינות שמוטל עליהן אמברגו, כמו רואנדה בזמן הג'נוסייד, או יוגוסלביה לשעבר בזמן מלחמת סרביה, וגם דרום אפריקה בזמן שלטון האפרטייד? ואם כן, איך משרד הביטחון וסוחרי נשק מצליחים להוציא סחורה מישראל בכל זאת? מי הם האנשים שעוסקים בסחר בנשק? האם נוכל ללמוד על המסלול המקצועי שעברו עד שהחלו לעסוק בתחום? מה שלמדנו עם עזרה גדולה מאיתי, מעורך דין איתי מק, שיושב שם, עם עורך דין, בעזרת עורך דין איתי מק, שהמדינה ובתי המשפט עובדים מאוד קשה כדי שלא נקבל תשובות לשאלות האלה בדיוק. מה שאנחנו כן יודעים זה את שמם של רק 0.02% מהעוסקים בייצוא וסחר בנשק, מתוך 8,000 אנשים וחברות שמקבלות בערך 400,000 רישיונות ייצוא ושיווק בשנה. מכירות שנעשות בכ-130 מדינות בעולם. זה מדגם מייצג. אנחנו יודעים שאין 130 מדינות בעולם שדואגות לשמור על זכויות אדם. אם לא נדע מי הם, וכל עוד הם זוכים לחסינות מלאה מבית המשפט, לא נוכל להביא אותם לצדק על סחר בנשק למשטרים רצחניים, שלא לדבר על השימוש שאנחנו עושים בנשק שלנו בעצמנו. רק אני אגיד מילה למפה, זו מפה שהשבוע תושק, זה איזשהו מדגם מאוד קטן של סיפורים של לאן הנשק הישראלי מתגלגל בעולם, איך הוא הגיע לשם ומה קרה, וזה יהיה פתוח, ואנשים גם, אם אתם נתקלים בסיפורים, תוכלו לשלוח ונוכל לשלב את זה בתוך המפה. בנוסף, אנחנו רואים שהדיפלומטיה הישראלית מתבססת יותר ויותר על תעשיות הנשק. לפני מספר חודשים למדנו שישראל ניסתה לטרפד את ההצבעה באום למדינה הפלסטינית בעזרת עסקאות נשק למדינות כמו ניגריה ורואנדה שהצביעו לצד ישראל בתמורה. בשנה שעברה היו ידיעות על נשק ישראלי שניתן לאוגנדה בהנחה או במתנה, בתמורה לכך שתספוג מאות פליטים מסודן ואריתריאה שהגיעו לישראל לבקש מקלט. המוניטין והמעמד הכלכלי של ישראל נובעים ישירות מהייצוא הישראלי של כלי נשק, תחמושת, מטוסי קרב, טכנולוגיות הרג, אימוני לחומת גרילה, אימוני כוחות משטרה, טקטיקות וכלים לפיזור הפגנות, הוצאות להורג וטכנולוגיות מעקב ומודיעין. זוהי התרומה שיש לנו היום לעולם. וככה זה נראה, זה ייצוא ישראלי, איך הוא נראה במקומות אחרים בעולם. זה באתיופיה, זה בצ'ילה, זה בניגריה. זה נשק ישראלי? כן, זה הכל נשק ישראלי. זו גדר שישראל בנתה בגבול הודו-פקיסטן, זה גדר שישראל בנתה, או לא ישראל, חברות ישראליות, בנו בין מקסיקו לארצות הברית, באריזונה. איפה זה? ארצות הברית. כן, זה בפרגוסון, מיזורי, אלה המשטרה המקומית בפרגוסון, שחלק מהשוטרים בה עברו הכשרות במדינת ישראל, וזה גם, זה לא בילעין, זה גם פרגוסון, וזו כמובן עזה. דבר נוסף שלמדנו עליו זה הדלת המסתובבת בין יחידות צבאיות לתעשיות הביטחוניות ובחזרה לשירות הצבאי. התלות החזקה והאישית בין הצבא לתעשייה מאפשרים קבלת החלטות ללא שקיפות, תקופת צינון או מניעת ניגוד עניינים. בעזרת כמה מקרי בוחן של אנשים כמו אהוד ברק, דורון אלמוג, גל הירש ורבים ואחרים, הערנו זרקור על התופעה. במילים אחרות, הגנרלים שבוחרים לצאת למלחמה מושקעים בעצמם בכלי הנשק החדשים שהשתמשו בהם בלחימה כפרסומת למוצרים של מקורביהם. מוצרים שניתן יהיה למכור אחר כך כבטל פרובן. בטל פרובן זה פשוט אומר שאלה כלי נשק שנוסו על בני אדם. זה בתערוכת נשק שצילמתי, השורה השנייה, בטל פרובן by the Israeli Defense Force. יש שם חותמת בטל פרובן בפינה הימנית, באתרים. Battle Proven זה אתר שמוכר כלי נשק של ה-IWI, וזה ממשיך, זה השפה שמשתמשים בה, זה לא דבר חדש. איפה הייתי? סליחה. אוקיי.
Battle Proven. זה מנגנון שמציב את ישראל היום כמדינה מספר אחת בייצוא נשק בעולם ביחס לגודל הכלכלה. המדינות שמדורגות כיצוניות הנשק הגדולות בעולם ממוקמות בין מקום 1 עד 10 בתל"ג העולמי. ישראל נמצאת במקום 42. אז אפשר לראות את שאר המדינות שהן מובילות, יש להן גם את הכלכלות הגדולות בעולם. ישראל מאוד יוצא דופן, רחוקה מאוד. קו נוסף נמתח במפה לארצות הברית. מערכת היחסים הצבאית-כלכלית עם ארצות הברית, שנראית לעתים כמתנה גדולה, נחשפת כתלות הדדית מסוכנת. ישראל איננה מדינה קטנה התלויה בחסדי המעצמה. לעתים ההפך הוא הנכון. הסיוע הצבאי של ארצות הברית לישראל בסך 3.3 מיליארד דולר בשנה, שזה הקצה הנמוך של הספקטרום, לעתים זה סכום הרבה יותר גבוה, משמשת את ארצות הברית לסבסוד תעשיות הנשק של עצמה. הכסף כביכול שאנחנו מקבלים הולך לרכוש בחזרה ציוד מהתעשיות האמריקאיות. ארצות הברית מפמפמת נשק לישראל ולמזרח התיכון בזמן שכיסא הטייקונים האמריקאים תופחים. מקרה קיצון כמו מכירת שתי טייסות, שזה 40 מטוסי F-35 כושלים לישראל בסכום 150 מיליון דולר ליחידה, זה גם בקצה הנמוך של הסכום של כמה עולה כל מטוס כזה, מראים שמוצרים צבאיים כושלים שלא נמכרים בעולם ימכרו טוב יותר אם ישראל תסכים לרכוש אותם. בעזרת מניפולציות פוליטיות כאלה שהם באמת עבדו, שילמנו אנחנו על עסקת החמקן. ארצות הברית לא הצליחה למכור את המטוסים, אז היא הפילה אותם עלינו. וברגע שישראל הסכימה לרכוש, מדינות אחרות גם הסכימו לרכוש. וזה עולה לנו 150 מיליון כפול 20 מטוסים בערך. זה מוביל אותי לנושא האחרון, תקציב הביטחון של ישראל. תקציב סודי. סליחה, זה ארצות הברית, המטוסים. תקציב הביטחון של ישראל, תקציב סודי שתופח משנה לשנה, לעתים מרבעון לרבעון, ללא שקיפות או הסבר. תקציב שבערך חצי ממנו הולך לשכר וגמלאות. שכר האלופים שעלה בעשור האחרון ב-94% לעומת עליית שכר ממוצע במשק של 26% בלבד. תקציב שמשלם פנסיה ליוצאי מערכת הביטחון מגיל 40, בזמן שגיל הפרישה באזרחות הוא כ-20 שנה אחרי. 20 שנה שבהם גנרלים לשעבר גורפים הון בתעשיות הצבאיות בישראל ובחול. תקציב שגדל על חשבון החינוך והרווחה. תקציב החינוך ספג את הקיצוץ הגדול מזה עשור, השנה. כל אלו בעיניי לא משקפים ברירת מחדל מדינית או כלכלית, אלא סדר עדיפויות מובהק של האליטה הכלכלית, הפוליטית והצבאית. אליטה שמעדיפה מלחמה על חשבון רבים ורווח כלכלי למעטים. זה לא סיפור חדש, ואנחנו רק מקוות להוסיף עוד שמן למדורת ההתנגדות לסדר יום של מלחמה והרג. והיום אני מצרת עם זה, היה קצת מדכא. היום, אז היום יש לנו דוברות ודוברים מאוד מעניינים. אנחנו נשמע מרים עמר ומעיין דק, שהן רכזות שותפות בקואליציית נשים לשלום. נשמע מיותם פלדמן, שהוא יוצר סרטים דוקומנטריים, ומעורך דין איתי מק, המתמחה בזכויות אדם ופועל להגברת השקיפות והפיקוח הציבורי על הייצוא הביטחוני של ישראל. וגם מארנון שומר, קצין לשעבר בחיל אוויר, שעבד בחברת אירונוטיקס עד שהחליט לפרוש מהמרוץ. והיום הוא נודד, פועל לקידום שלום, ומתעד את זה בבלוג שלו שנקרא אם נרצה. אז אנחנו נעשה איזשהו פאנל עם שאלות ותשובות, ואחרי הפאנל אנחנו נרצה לעשות איזשהו דיון, אולי בקבוצות יותר קטנות. כשיש בעיה חברתית, זה אותי מנחם והופך למאוד אופטימית, מהסיבה הפשוטה, שכל דבר שהוא חברתי הוא ניתן לשינוי. כי אם סבתא שלי, שחיה בקורדיסטן, לא יכלה ללמוד כי היא אישה, אני רואה שזה היה עניין חברתי, ותראו, הנכדה שלה היום עם תואר שני, ויכולה להתקדם אפילו הלאה.
וזה משהו שהוא מאוד מאוד אופטימי, ולכן גם בחרתי במקצוע המאוד אופטימי שאני עוסקת בו, וזה קרימינולוגיה. אני אספר קצת על מה אני עושה רק כדי שתבינו את הקונטקסט ולמה דווקא בחרתי בתחום של הצדק המאחה. כקרימינולוגית אני עוסקת בשיקום, ואני לא עוסקת רק בשיקום של עוברי חוק או של אנשים שפוגעים, אני עוסקת בשיקום גם של המשפחות שלהם, ואני עוסקת בשיקום גם של נפגעים ונפגעות, ואני עוסקת בשיקום גם של המשפחות של הנפגעים והנפגעות, ואני עוסקת גם במניעה ובשיקום של החברה. מסתבר שכל הנושא של עבריינות, של עבירות על החוק, של פגיעות, זה לא נושא שהוא מצומצם והוא שייך רק למי שפוגע, והתגובה לא צריכה להיות רק כלפי מי שפוגע. זו תגובה שצריכה להיות חברתית. ומכאן אני באמת רוצה להציף את הנושא של האחריות החברתית, וצדק מאחה זה הליך של אחריות חברתית. זה הליך שמבקש מאיתנו כחברה, חבר'ה, תפסיקו להגיד, קחו את הבן אדם, זרקו אותו, סרסו אותו, תחתכו לו, תעשו לו, אלא להגיד, סליחה, זה אנחנו. זה לא הוא, זה אנחנו. והוא חלק מאיתנו, וזה הילדים שלנו, וזה הדודים שלנו, וזה יכול להיות אבא שלי, וזה יכול להיות אמא שלי, וזה יכולה להיות אחותי, וזה יכול להיות כל בן אדם שהוא בעצם חלק מהספירה הפרטית והאישית שלי. אוקיי? ומכאן בעצם אני רוצה להתחיל באיזו אמירה סנסציונית ולהראות לכם שדווקא האנשים שמתנגדים לנושא של כליאה וענישה מחמירה, יש להם המון מן המשותף לאלה שדווקא חושבים שכליאה זה הפתרון הכי טוב. משותף, מה זאת אומרת? כולנו רוצים חברה בטוחה, כולנו רוצים שלא יכאב, כולנו רוצים להרגיש רווחה חברתית ואיכות חיים. מה הבעיה? בפתרון. הפתרונות זהו הבעיה. זה בדיוק המקום שאנחנו לא מצליחים להסתנחרן. ואני רוצה להציע פה חשיבה קצת אחרת. אני רוצה לבקש מכם קצת לפתוח את הראש ולהראות לכם שאין דרך אחת. אני תמיד מצטטת את אברהם מסלו בהרצאות שלי שאמר, אם כל בעיה, אם הכלי היחיד שיש בידיים שלי זה פטיש, כל בעיה נראית כמו מסמר. וככה המדינה שלנו מתנהלת. יש רק פטיש, והכל נראה כמו מסמר. ככה חשבנו פעם על מערכת החינוך, שחינוך אחד מתאים לכל הילדים. ופתאום גילינו, רגע, אין דרך אחת לחנך את הילדים. יש פה עניין של איכויות, יש פה עניין של אינטליגנציות, יש פה עניין של מסוגלויות, יש פה עניין של אפשרויות. לא כולם אותו דבר. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות גם בתחום של הענישה, בתחום של התגובה לעבריינות. אוקיי? וצדק מאחה זה משהו שמרחיב לי את האופציה. ומה ההליך הזה אומר? הוא אומר דבר מאוד מאוד פשוט. כשמישהו פוגע, במקום להתמקד בעבירה, שזה עניין של חוקים וחקיקה, בוא נתמקד בפגיעה. פגיעה זה דבר מאוד מאוד סובייקטיבי. שמישהו פוגע בי ומישהו פוגע באח שלי, התגובה היא לא אותה תגובה. אוקיי? אנחנו אנשים שונים, יש לנו... סליחה, מה אני אעשה? אתה יושב אחי יושב פה, אני... פגיעה זה דבר מאוד מאוד סובייקטיבי, וזה מאוד מאוד תלוי בכוחות האישיים שיש לבן אדם. דרך אגב, גם בהבניה של פגיעה, שימו לב שילד מקבל מכה ונופל, אם אני לא אתייחס לזה, תהיה תגובה מסוימת, ואם אני אעשה... התגובה תהיה אחרת. זאת אומרת, אני גם יכולה להבנות אצלו את הפגיעה. זאת אומרת, פגיעה זה לא משהו שהמדינה יכולה להגיד, רגע, זה 1, 2 ו-3, יש גיידליין, ואני מגיבה לזה ככה. סליחה, יש פה בן אדם שהוא נפגע, שאלו אותו מה הוא רוצה. למה אתם מחליטים בשבילו? אם אני נפגעתי, למה זה מדינת ישראל נגד הפוגע ולא הייתי רחמים נגד הפוגע? למה? וזה בדיוק השאלה שהצדק מאחה מעלה. למה הפטרנליזם? למה לא לשאול את האנשים מה הם צריכים, מה הם רוצים? שיש פגיעות גם מאוד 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 חמורות, אנחנו תמיד בטוחים שאנחנו יודעים מה טוב בשביל הבן אדם שנפגע. מישהו עצר לשאול אותו? אף אחד לא עצר לשאול אותו. ההליך הזה בעצם הליך שמעודד דיאלוג בין פוגעים ונפגעים באמצעות שיח, זאת אומרת לשבת ולדבר על מה שקרה. כדי להגיע למצב של הדיאלוג, למצב של השיח, צריך כמובן, יש כמה תנאי סף מקדימים מאוד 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 ברורים, לא כל אחד מתאים לתהליך והתהליך לא מתאים לכל אחד. ובאמת מי שמתעסק בתחום של הצדק המאחה לומד לבחון ולבדוק מי מתאים לתהליך ואיך אנחנו מכניסים אותו לתוך הדיאלוג הזה. אתם איתי בזמנים, נכון? בסדר. כי
אני יכולה לדבר שעות, אתה יודע, אין לי... אני רוצה לספר לכם סיפור דווקא על איזושהי עבירה מאוד מאוד חמורה שבוצעה, ואני לא רוצה לדבר דווקא על הפוגע הישיר, אלא להראות לכם כמה התהליך הזה של השיח לוקח אותנו גם למעגלים הרחבים של הפגיעה. לפני כמה שנים קיבלתי טלפון מעובד סוציאלי, חבר מאוד מאוד קרוב שלי, שביקש ממני בקשה שלדעתי הייתה קצת מוזרה, אבל אני זרמתי איתה, והוא אומר לי, תקשיבי, בבית הדין לענייני משפחה, יש לנו מקרה מאוד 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 כואב. יש איזשהו תיק שמתנהל כבר עשור. התיק הוא תיק בכלל משמורת. זה תיק של ילדים שיש מריבה בין הסבא וסבתא מצד אחד לבין הסבא וסבתא מצד אחר. מי ייקח אותם? יש כמו משפט שלמה. ואז שאלתי את הקונטקסט, מה קרה? שהמסתבר שהאבא רצח את האמא. וברגע שהילדים היו מאוד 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 קטנים, ובאופן אוטומטי הילדים נלקחו כביכול למשפחה של האימא, כי כמובן הם לא ילכו למשפחה של של האבא, כי אין פה הרצחת וגם ירשת, לא יכול להיות מצב כזה. ואז התחיל איזשהו מאבק מאוד מאוד גדול שהילדים נמצאים שם באמצע, למי לוקח את הילדים. והילדים עברו מהסבא וסבתא אלה לסבתא וסבא אלה. ואז שבסופו של דבר כבר לא מצאו להם פתרון, החליטו שעדיף להם בפנימיה. אנשים שיש להם בתים וכולם רבים, הילדים שיש להם בתים וההורים, הסבא וסבתא רבים עליהם, מוציאים אותם לפנימיה, הרווחה. ועשר שנים התיק הזה מתגלגל בבית הדין לענייני משפחה בירושלים ולא מוצאים לילדים האלה פתרון. הסבא מהצד של המנוחה מתחיל כבר להאשים את המשפחה של הרוצח שהם רצחו את הבת, יש הסתה של הילדים, יש, בקיצור, תוהו ובוהו. הילדים באמצע. השופטת הפנתה אלינו את המקרה הזה, לקחנו אותו אני וחברתי הטובה ליאת שוסטריזיני מהרשות לשיקום האסיר, והתחלנו לעשות עבודת שטח, לבדוק מה קורה שם. כולם פגועים וכולם צודקים. כולם פגועים וכולם צודקים. אלה מבחינתם רוצים את הילדים, משום שסליחה, הבת שלי נרצחה והם הילדים שלנו ואנחנו רוצים אותם. ובאים המשפחה השנייה ואומרים, סליחה, אנחנו אוהבים אותם ואנחנו גם רוצים אותם ואנחנו חושבים שצריכים להיות פה. ויש ממש משפט שלמה. מה שאנחנו עשינו זה נפגשנו עם המשפחה של המנוחה ובדקנו מה הם צריכים, מה אתם רוצים. ומסתבר שאף אחד לא שאל אותם מה הם רוצים ומה הם צריכים. פעם ראשונה מישהו עצר ושאל אותם מה הם רוצים ומה הם צריכים. והרבה פעמים אנחנו מגלים בתהליכים האלה שהעמדה, זאת אומרת מה שבן אדם הרבה פעמים אומר, זה לא בהכרח האינטרס, זה לא בהכרח מה שהוא רוצה ומה שהוא צריך. מה שהם רצו זה אחד, שיכירו בזה שהם המשפחה הנפגעת, שהבת שלהם נרצחה על ידי הבן של הצד השני, הם רוצים הכרה בפגיעה. הם רצו המשפחה השנייה כל הזמן עשו משפטים חוזרים כדי להכריח את חפותו של האבא הרוצח. הם לא היו מוכנים שהילדים יהיו בבית שמנסים לסייע לרוצח. לא רוצים שהילדים יהיו במקום כזה. שאלנו את הילדים מה הם רוצים. הם אמרו, אנחנו רוצים גם אותם וגם אותם, אבל אנחנו רוצים דווקא לגור במשפחה השנייה, כי שם יותר נעים לנו ויותר חם לנו. ואז אנחנו שאלנו את המשפחה של המנוח, של הרוצח, סליחה, מה קורה שם? ואז אנחנו מגלים שטובת הילדים הייתה פה בעיני כולם. כולם באמת רצו מתוך אהבה מאוד גדולה שהילדים יהיו שם. הילדים רצו להכיר את המשפחה של האימא והם רצו גם להכיר את האימא. הם מגיל צעיר לא יודעים מי זו האימא, הם יודעים רק מבתי משפט מי זו האימא שלהם. אימא שלהם זה נרצחת, זהו. אין אימא מעבר לרצח. בסופו של דבר נעשה שיח, נעשה דיאלוג משותף שכל אחד אמר מה הצרכים שלו ומה הרצונות. הכנו תוכנית של הסדרי ראייה שנעשתה מרצון ומבחירה, ונכון להיום, לפני כמה שבועות קיבלנו טלפון מאחת הבנות, מהבת שהתגייסה בעצם, שהתקשרה לספר שהם יוצאים לטיול שורשים באנגליה ששם נולדה האמא, כדי ללכת לראות מאיפה האמא שלה הגיעה. תשימו לב שבמקום לנהל את כל התהליך שהוא נוצר כתוצאה מפגיעה, ברגע שנתנו לאנשים לדבר בעצמם, הם מצאו את הפתרון. עכשיו אני רוצה לתת לכם בהקשר קצת יותר רלוונטי לעניין שלנו. אני לפני כמה שנים, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, היה משחק כדורסל שבו נזרק חזיז מהקהל לכיוון המגרש, ואצבעות של השומר ככה
החזיז הזה הוריד שלושה אצבעות של המאבטח בתוך המגרש כדורסל, עצרו את הזורק החזיז, לא היה קשה לתפוס אותו כי היה שם צילום מאוד, מאוד ברור שזה הבן אדם, ולקחו אותו, באותו רגע עצרו אותו, לקחו אותו לחקירה והוא נעצר. הוא היה מאוד מבולבל, מצלמות בפרצוף שלו, הוא אפילו אמר לעיני המצלמה, אמר יואו אני לא מבין מה קרה, אני מצטער, ולקחו אותו. כמה ימים אחר כך, אחרי מעצר, קבעו מעצר עד תום ההליכים, הביאו אותו להארכת מעצר, מגיע בחור, כמובן גדלה לו כיפה מאוד גדולה על הראש, מדובר בבחור צעיר, הוא היה אם אני לא טועה בין 19 או 20, ואז שוב דחפו לו את המצלמה ואתם רואים שהאמירה שלו הייתה, תעופו מפה, אני לא עשיתי שום דבר ומוות לערבים. זו הייתה התגובה. ואני הסתכלתי ואמרתי, רגע, אני זוכרת שאני ראיתי אותו מבולבל והוא אמר, אני מצטער, אני באמת זוכרת את זה, וניסיתי להבין למה הבן אדם פתאום הסיר את האחריות שלו למקרה. ואז אני קלטתי שיש פה עניין הישרדותי, שמאשימים מישהו, התגובה ההישרדותית שלו, או להתגונן או לתקוף. אני לא מאפשרת לו לקחת אחריות. ומה אני רוצה להגיד בעניין הזה? שבן אדם שאני לא נותנת לו לקחת אחריות, יצא עליי אחר כך. ואנחנו רואים את זה גם בנושא של הערכות סיכון. אנשים שהם מנוכרים, אנשים שלא מאפשרים להם לבחון את המעשים שלהם, הסיכון שלהם עולה. עולה באופן אוטומטי. התהליך של הצדק המאחה בא ומאפשר לקחת אחריות. רק מי שלוקח אחריות יכול להשתלב בתהליך של צדק מאחה. ואיזה אחריות אנחנו מדברים? קודם כל אחריות ברמת ההודעה, עשיתי. הדבר השני, אחריות ברמה של ההבנה, הקוגניטיבי, עשיתי ואני מבין מה המשמעויות של המעשה שלי. ואז גם ברמה הרגשית וההתנהגותית, עשיתי, אני מבין מה עשיתי, אני מבין מה הקושי בעניין הזה, ואני רוצה לתקן. אבל תנו לי לתקן, תשאירו לי טיפ הכבוד שאני אוכל לתקן. ואת זה אנחנו לא עושים כחברה. אנחנו ישר הופכים את האנשים האלה לדמונים. אנחנו שוכחים שהם בני אנוש משלנו. דרך אגב, אני כמטפלת בעבריינים, וההתמחות שלי זה בטיפול בעברייני מין, שכולם חושבים שיש להם קרניים, אני פוגשת אנשים, לא נעים לי להודות, אבל זה אנשים, זה בני אדם. ואין להם קרניים, והם לא מפלצות. אוקיי? הם עשו מעשים בעייתיים ביותר. ובלי להפחית מחומרת המעשה, אני עדיין מבינה שזה אנשים. ואני עדיין מבינה שאם אני לא אתן להם את הכבוד הבסיסי הזה, לא יהיה להם כוח לתקן. לא יהיה להם כוח לעשות את הדברים אחרת. ואני רוצה לעודד באמת את הנושא של לקיחת אחריות. עכשיו, לקיחת האחריות היא לא רק של הפוגע, לקיחת האחריות היא גם שלנו. ברגע שאני אקיא אותו החוצה, למה שהוא ישתף איתי פעולה? ברגע שאני אבוא ואני אחבק ושאני אתן מקום, תוך כדי גינוי המעשה, כי אני לא מכבדת את המעשה, אני מכבדת את הבן אדם, אז יש אפשרות לתיקון. בתהליך הצדק המאחה אנחנו מאפשרים להם לקחת אחריות, ומתוך האחריות הזו הם באים ומנסים לעשות תיקון. עכשיו כל השיח המאחה ממוקד בצרכים של הנפגעים, לא של הפוגעים. זה לא בא מהפוגע. אנחנו שואלים, בסדר? שתי דקות. אנחנו שואלים את הנפגעים ואת הנפגעות, מה אתם צריכים? רוב הדברים שאנחנו נקבל זה לא להיכנס לכלא. בדרך כלל הנפגעים והנפגעות לא רוצים לתלות את הבן אדם בכיכר העיר. יכול להיות שיש גם כאלה וזה בסדר. בדרך כלל מה שאנחנו שומעים זה סליחה. קודם כל אני רוצה שגם מי שפגע בי, אבל גם מי שמסביב המשפחה, או החברה, או המקום עבודה, יכירו בזה שנפגעתי. אני רוצה את ההכרה בפגיעה. דבר שני, אני רוצה שהוא ישלם לי על הנזק שנגרם לי, אני רוצה שהוא ישלם לי על הפסיכולוג שאני לוקחת בעקבות הפגיעה. אני רוצה לשאול אותו שאלות, אני רוצה לשאול למה? למה הוא עשה את זה דווקא לי? בבית המשפט לא נותנים לי את התשובות האלו. בבית המשפט כל כך עסוקים בלבדוק מבחינת ראיות מה הוא כן עשה ומה הוא לא עשה, ולהיכנס לקישקס של העניינים, שאני לא מקבלת את התשובות שלי כנפגעת. עכשיו, תמיד הדבר הראשון שאני ככה שומעת, מה? נאנסת תיפגש עם האנס שלה, רוצח ייפגש עם המשפחה שלה נרצח, אז יש לי שני דברים להגיד. קודם כל, כן. זו תשובה הכי ישירה שאני יכולה לתת לכם. המחקרים גם מראים שככל שהפגיעה גדולה יותר והעבירות חמורות יותר, ככה האפקטיביות של התהליך של הצדק המאחה הוא טוב יותר. יושבות פה חברות קרובות וחברים קרובים שלי שהם חלק מתוכנית שנקראת בצדק, שזו תוכנית שמבצעת הליכי צדק מאחה, דיאלוג, בין נפגעות תקיפה מינית או נפגעי תקיפה מינית לבין מי שפגע בהם. ואתם רוצים לשמוע את הסנסציה הכי גדולה? הנפגעות מבקשות את זה.
הן אלה שבאות ואומרות, רגע, אני רוצה את הדרך שלי, אני רוצה לשלוט בתהליך, אני רוצה להחזיר את השליטה לידיים שלי. אנחנו מכינים את הצדדים בצורה מאוד קפדנית למפגש המשותף הזה, ואז הם יושבים ומנהלים שיח על הפגיעה, לא על העבירה ולא על המשטרה ולא על הכלא, אלא על הפגיעה ועל איך זה השפיע עליהם ועל מה הם רוצים. וזה משהו שאנחנו מאוד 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 מנסים לעודד. כיום בארץ יש מספר מרכזים שעושים את התהליכים האלה של הצדק המאחה. אני מנהלת פורום שנמצא באוניברסיטת בר אילן, בשלישי לשלישי אנחנו נקיים שם איזשהו כנס גדול עם אופיר בנושא של כליה, ואנחנו כמובן נזמין את כולכם. ואני מקווה שהשיח הזה יצליח קצת לפתוח לנו את האופקים ולאפשר לנו סל כלים קצת גדול יותר. אין דרך אחת, יש מלא דרכים, יש אנשים שפשוט חושבים צר, ואנחנו רוצים להרחיב את האופציות. תודה רבה ותן. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים, לא ביישוב שלנו.